לא הייתי יכול בי אייל גולן. Very nice melody, starting with left women with right, starting with one step. Up, mime, two, three. Yemenite, and I'm going to the line, going outside to the line, facing her, and then we have one step to the men. From here, we have rock back, turn the lady like pasadoble, but turn her to your right side, and we finish while I'm outside and she's inside, doing the same part to the other direction. Up, mime, two, three, with Yemenite, I'm going to the line. And one, back, two, three, four. המקצב של החלק הראשון הוא כזה קצת שונה, זה אחת, אחת ושתיים, אחת. זה ההתחלה וזה קצת מקשה, אבל צריך לשים לב לזה. נעשה את זה ביחד, את החלק הראשון. עלייה, מים, שתיים, שלוש, צעדה, שתיים, שלוש, אני יוצא אל הקו, וצעד אחד. לאחר מכן כפיפה לאחור והבת מסתובבת, עלייה צד שני, מים, שתיים, שלוש, צעדה אני פונה אל הקו, צעד אחד, אחורה ופנים מול פנים. Second part, step behind, step in front, sway and close. One and close. One, two, three, four, one and close. Holding in tango style, sway, sway, step behind, step in front, turn the lady, turn quick, three and four, sway, sway, close. אוקיי, נעשה את זה ביחד שוב. החלק השני מתחיל בהצידה לאחור. אחת לאחור, אחת לפנים, משקל וסגור. אחת לאחור, אחת לפנים, משקל וסגור. משקל וסגור. משקל, הצידה לאחור, הצידה לפנים, סובב לאט, סובב מהר שלוש, ארבע, משקל, משקל, צרדה. פזמון, up, back and cross, cross and open, and face to face, very sharp, okay? From here we are going turn into rock back, then change to three, and change to three, and step behind, step in front, together, and turn the lady. The last, בוא נעשה את זה ביחד, החלק האחרון, עלייה. עלייה לאחור פתיחה, עלייה, סיכול פתיחה. פותחים ומבט חד אל הבת. סיבוב, כפיפה לאחור, מחליפים שתיים, שלוש, חוזרים. לאחור לפנים, אחת ושתיים ושלוש, מתחיל מההתחלה, אפ, טי-טה-טה-טה-טם, לו הייתי יכול. לילה בעולם, שוב איני נרדם, אך כבר חולם הנני. איך טוב לי לצידך, אל תמנעי דבר ממני. המרחק ממך כל כך כואב, משתלט על כל פינות הלב. אילו רק היית יותר קרובה, מחכה בתור לאהבה. לו הייתי יכול, הייתי נותן עכשיו את הכל, שנתגבר, שנתחבר, שנשאר. לו הייתי יכול, הייתי נותן עכשיו את הכל, שנתגבר, שנתחבר, שנשאר. את כמו מלאך הופעה, ובבת אחת כל הפחדים נעמודו. עוד אין בינינו סוד, רק רגשות שלא נעמודו.
נסוגו המרחק ממך כל כך כואב משתלט על כל פינות הלב אילו רק היית יותר קרובה מחכה בתור לאהבה